בסדר בירושין אומר שביום הזה, כתוב בירושלים, מקום שפושט ידו לשם, השם נותן לו. אומר, גם הקדוש ברוך הוא, אומר, הנה, אני גם פושט את ידי. מה תיתן לי כסף? מה לא צריך? תן לי את היד שלך, זה מה שאני צריך. כי מנחה פשוטה, לקבל שם. ביום הזה, מה עושה השם? פושט ידו. אתה אומר, נבל, מה, השם רוצה משהו? לא, הוא רוצה שתתפוס לו ביד. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה לא רוצה לפשוט יד, אני אפשוט יד. אני רוצה שתחזיק לי ביד. מספרים שפעם טבע איזו אונייה. בים התיכון. ישר הגיעו איזה 20 הצלה, הספניות, דזוזות מאוד, והצליחו להציל כמה. היה שם איזה אחד, כמעט, כבר היה בדרך. אז בא המציל הזה, עשה לו חבר, תן לי את היד, אני בעזרת השם, רוצה להציל אותך. הוא רק שם מעטן, נבל. בשניות האלה השם מבריק לו רעיון, תגיד לו כך, כך אתה. אמרו כך, כך אתה, בסדר, אני אהיה השם מוכן. אז למדו מזה חכמים שהנתינה היא יותר קשה מהלקיחה. ולכן, בפורים, הפעולה הזאת היא עושה עבודה לכל השנה, זה היסוד. לכן בכלל, חודש אדר הוא חודש שמחה. מרבים בשמחה, למה? כי אין לך עבודה בשמיים או בארץ שיכולה כל כך להיקרב לשם כמו השמחה. והבעל דבר עושה כל מיני דברים לאנשים, פעם קשיים בבית, פרנסה, קשיים בנפש, בבריאות. זה כל זה מניעות. אל תשקע את היעד. היעד שלך והיית אך שמח.